החיוך שלך מרוח על כל העיר, כמו הבטחה גדולה, ויש לך דעת מעריצים שרים איתך במקהלה, דו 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 דו. מה יש לומר? כל הכרטיסים נמכרו מראש. מה יש לומר? אל תיתן לזה לעלות לך לראש. דו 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 דו. כי אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לישון בלי כוונה. מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? עשית משהו בשביל מישהו. אתה חי כמו בסרט, אתה כוכב עליון בהפקת חלום. תיזהר שלא ידליקו אור ותתעורר פתאום, ואז תראה איך מלמעלה עד למטה יש אותו מרחק, ואז תלמד מי יהיה האחרון אשר יצחק, אשר יצחק. כי אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לישון בלי כוונה. מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? עשית משהו בשביל מישהו. אתה חי כמו בסרט, אתה כוכב עליון בהפקת חלום. תיזהר שלא ידליקו אור ותתעורר פתאום, ואז תראה איך מלמעלה עד למטה יש אותו מרחק, ואז תלמד מי יהיה האחרון אשר יצחק, אשר יצחק. כי אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לישון בלי כוונה. מתי בפעם